פרשה שלנו, פרשת עקב. והיה עקב תשמעון. למה כתוב והיה? שאומר, אם תשמעון. והיה, בשביל מה צריך והיה? כמו שכתוב בפסוק, אם בחוקותיי תלכו. והיה, אם תשמעון, יגיד אם תשמעון, בלי והיה, בשביל מה אומר תיבת והיה? ויהי זה לשון צער, כך אומרת הגמרא במסכת מגילה, אבל והיה, אין והיה אלא לשון שמחה. מה שמחה פה עושה? שהגענו לבין הזמן עם רבי בנימין? תודה רבה. ליש מצוות, אתה צדיק אתה. אצלך החופש, אין בן חורין אלא מי שעוסק בתורה. זכותך תעמוד לנו. יש מצוות שאדם עושה אותן, אבל הוא קצת מצטער. אתרוג הזה כמה כסף עלה לי. כולה אתרוג אחד, אני קונה גויאבות, אננס בשוק, כמה עולה ראש? 25, 30 שקל. מה זה אתרוג אחד, מוכרים אותו כל כך הרבה כסף? 150 שקל. הוא קצת מצטער על זה. קונה 3-4 מצות בפסח, 120 שקל. מה קרה? זה לחם עוני זה? זה הלחם מרושש את האנשים ועושה אותם עוני. איזה עוני זה? עושה אותם, למה צריך לעשות אותם? לולב, אתרוג, ארבעת המינים, פדיון הבן. מי סחב את הילד כל התשעה חודשים? הכהן הזה הוא אשתי. מי יגדל אותו עכשיו? אני? זהו זה. אבל צריך לשלם לכהן. עושה אותם, אבל לא עושה אותם בשמחה. את התורה והיה עם שם, עקב תשמעון. אתה תעשה את זה, תעשה את זה בשמחה. למה עקב? תראה מה זה עקב שלו, מה זה הסוף של הדברים האלה. איזה שכר גדול תקבל עליהם בשמיים. על כל שקל שרוצה, אתה תקבל תשלומי כפל 4 ו-5. לכן אומרת התורה והיה. גם המצוות האלה שקשה לך לעשות. לפעמים אדם קורא שניים מקרא. חס על זמנו. באמת, לקרוא את זה פעמיים, איזה פרשה גדולה, מטות, מסעה, עם התרגום שלו. חבל על הזמן הזה, הייתי הולך ליזדים, שומע עוד איזה דרשה. חס על הזמן שלו. אין והיה לזה. תשמח. זה אחד הטעמים שמי שקורא שניים מקרא מעריכינו ימיו ושנותיו. למה לא כתוב יהיה עשיר? למה מעריכים ימיו ושנותיו? מי שמדקדק בקריאת שמע מעריכים ימיו ושנותיו. למה הסגולה שלהם מעריכים? כי אדם חס על זמנו. בשביל מה לדקדק באותיות, בקריאת שמע? בשביל מה לקרוא שניים מקרא? נקרא במקום זה ספר הלכות. נקרא ספר דרושים על פרשת השבוע. לא. דווקא זה שאתה חושב שהזמן שלך הוא נשרף על חינם, תדע לך לא מעריכין ימיו ושנותיו. זה אין והיה אלא לשון שמחה שגם את אותם מצוות שאתה עושה תשמח בהם. רבי יעקב חיים עליו השלום היה בנו של הבן איש חי. הוא הניג את הקהילה בבגדד לאחר מות אביו משנת תפרש סמכתת עד שנת תפרש פא' לפני 99 שנה. היה יודע קבלה מעשית. יודע אתה מה זה קבלה מעשית רבי אהרון? אומר שם קדוש פה, יכול להביא את הספר משם לפה. רק כיצד? זה קבלה מעשית. יכול לפרוח באוויר עם שם קדוש. היה יודע, לא היה משתמש כמובן בזה, כמו שהערכנו בזה, אם אתם זוכרים שיורים שעברו שיש סכנה גדולה, כותב רבי יהודה חסיד להשתמש בשמות הקודש, אבל מי שלומד קבלה מעשית יודע גם מתי להשתמש. לפעמים לצורך להציל את הציבור, מגזרה, כל מיני דברים, וזה מותר. הרב היה גדול בתורה, ואבא שלו, הבן איש חי, הרבה פעמים מזכיר חידושים משמו. היה גם ענב גדול. הוא יש לו ספר ציצים ופרחים. כותב בפרשה שלנו, מה זה והיה? למה כתוב והיה עקב תשמעון? הוא אומר, אין והיה אלא לשון שמחה. נכון. אבל והיה עקב, מי שעושה את עצמו עקב, מה זה עקב של הרגל? זה דבר פשוט. עושה את עצמו כעקב, כמו כלום. תשמעון, קדוש ברוך הוא עושה ששתמעו המילים שלו, שהוא יזכה לחדש בתורה, להבין בתורה, ללמד את התורה. גם דברים קשים. והיה עקב, עושה את עצמו עקב, עושה את עצמו כמו כלום, לא כמו ראש. תשמעון, הקדוש ברוך הוא ייתן את חינו בעיני העם, ישמעו את דבריו, והוא יזכה גם לחדש בתורה. לפני 500 שנה, היו 3 רבנים שהיו ראויים לחבר את ספר שולחן ערוך.
לכולם קראו יוסף. רבי יוסף קראו, רבי יוסף בן לב, זה מהריבל, ורבי יוסף תטאצ'ק. שלושתם היו ספרדים. רבי יוסף קראו היה גר בצפת, מספרד. ורבי יוסף תטאצ'ק היה מיוון, סלוניקי. ומהריבל היה גם מטורקיה. שלושתם היו רואים לחבר את שולחן ארוך. לספרדים, נכון. זה הרמה היה של האשכנזים, רבי מרדכי יפה, בעל הלבושים. בספרדים, מה היה צריך לעשות לנו את זה? אחד משלושתם. ולקורלם קוראים יוסף. מי זכה בזה? הצעיר שבהם. רבי יוסף קראו. כך כותב החידה בספר שם הגדולים, מערכת בית, ערך בית יוסף. ולמה זכה הוא ולא אחרים? לא שהיו קטנים ממנו. מהריבל. מסופר עליו שהוא פעם אחת בא לפניו איזה דין נפסוק בו, הזמין את בעלי הדינים, חייב את העשיר, זה על תחמתו להשחית. מה הרם מחיים אותי? זה בעל המאה, בעל הדעה, הוא חושב בטוח שהוא צודק. כעס מאוד. הרב הלך לעשות קניות ביום שישי בשוק, זה עמד בשוק ליד כולם, התחיל לקנטר את הרב בדברים. צעקות, מאיפה אתה ממציא פסקים, אין פסק דין מנומק לפסק שלך, בייש אותו. קדוש ברוך הוא טבע את אלבונו של הרב. מה קרה לו? נשרפו, 314 אנשים נשרפו, ו-300 גם בתים נשרפו. על מה שהוא ביזה וסתר לרב לעיני כולם בשוק. זה היה הגדולה שלו בשמיים. מישהו יעשה את זה לרב אחד פה, יהיה כזה אסון. קדוש ברוך הוא היה חפץ בעיקרו. בכל זאת לא זכה. רבי יוסף טטאצ'ק מעיד עליו בספר ראשית חוכמה. ראשית חוכמה רבי אליהו דיווידש. היה גאון הגאונים בזמן רבנו הארי. הוא חיבר ספר ראשית חוכמה, מי שקורא שם, לפי המוסר שהוא כותב, אתה רואה את הגדולה שלו. הוא כותב שם שאשתו של רבי יוסף טטאצ'ק העידה, אחרי פטירתו, ש-40 שנה, לא ישן במיטה מוצעת, רק בערב שבת. והיה יושן כל לילה על גבי טבע אחת, והרגליים שלו תלויות למעלה, שלא ירבה בשינה. ואף אחד לא ידע מזה, עד שהוא נפטר, ואשתו סיפרה את זה. היית ראשית חוכמה. אבל מה כל אלה? כל הגדולה, כל טוב ויפה. מי לקח את זה? ביוסף קארו. יש בית מדרש היום, או בית שאין שם שולחן ערוך, גם אם יש שם משנה ברורה, יש משנה ברורה בלי שולחן ערוך, תלוי זה בזה. כל זה זכה למה ענווה? אמרו בתוספתא בברכות ג' מפני מה זכה יהודה למלכות? מפני ענווה. יש כל השבטים. למה ראובן לא? יהודה זכה, למה היה ענו? במדרש עשרת הדיברות אמרו מפני מה זכה משה להיות חתן תורה? עקב ענווה ויראה שהיה בו. בשעה שאמרנו הקדוש ברוך הוא משה, נך ותגאל את ישראל, מה אמר מרוב הענווה שהייתה בו? מי אנוכי כי אלך מה? בונה שאולם לא מצאת מישהו אחר, רק אותי. אמר יש במשפחה גדולים ממני, בחוכמה, בכסף, בעושר, ועוד בואו ראה את ענוותנותו של משה. בנה את אוהל מועד לקדוש ברוך הוא, וכאשר גמר לבנות אותו, יצא מיד מאוהל מועד, אמר מי אני שאני אהיה במקום הזה? עד שהקדוש ברוך הוא קרא לו בו אל פתח אוהל מועד, דיבר איתו. מה זה ענווה שלו? לא לחינם זכה שהקדוש ברוך הוא בחר בו, שהוא יוציא את עם ישראל ממצרים, ילווה אותם 40 שנה במדבר. ובסוף את מי הקדוש ברוך הוא נתן את, על איזה הר הקדוש ברוך הוא נתן את התורה? על הר סיני. מה זכה הר סיני? למה עלו הר גבנוני עם הר בשן? השפיל את עצמו. יפה. אז הוא ראה בשפלות שלו הקדוש ברוך הוא, ישרה את השכינה שלו עליו. גמרא בתענית דף זין עמוד א' דורשת על הפסוק. וענבים ירשו ארץ. מה המים? מניחים מקום גבוה ויורדים למטה. כל המפלי מים שיש לנו, גם דברי תורה לא מתקיימים אלא במי שמנמיך את עצמו. אתה נמוך, אתה מרגיש את הכלום. מזכיר את כולם, תראו בבית יוסף, כל בני דורו מזכיר. מה הרשדה, מה מביט, כולה. זה גם הרב עובדיה עליו השלום. בתשובות לו בהכבד דעת, כל הספרים שלו, מזכיר אנשים פשוטי עם,
שהוא גדול מהם ב-50, 60 שנה. חיין כתב פלוני, אלמוני, מזכיר את כולם, מתייחס לכולם. זה ענווה, שאדם עושה דברים כאלה, קדוש ברוך הוא מפיץ את תורתו, משמר את תורתו. אין מקום שלא פוסקים הלכה כמותו. בשיר השירים רבה אמרו, מה שעשתה חוכמה עטרה לראשה, עשתה ענווה, סנדה לעקבה. כמה שהחוכמה, חוכמת חיי בעליה זה דבר גדול, אבל מי שענב זה הרבה יותר מאדם חכם. תראו, יש הרבה תלמידי חכמים גדולים, אבל את מי הציבור מכבדים? דווקא אחד שהוא בורח מן הכבוד, נחבא אל הכלים, זה הענבה, קדוש ברוך הוא מרומם אותו. איגרת הרמב"ן ששלח לבנו, מה כתוב שם? תעלה על לבך מידת הענבה, שהיא מידה טובה מכל המידות הטובות, שנאמר עקב הענבה, יראת השם. מה קדוש ברוך הוא מחפש? אדם שבא לבית הכנסת ומרים את הראש לו כמו טווס ומתפלל? לא, דווקא הקדוש ברוך הוא חפץ באלה שענבים, מרגישים הקדוש ברוך הוא, אתה לא חייב לכלום, לא מגיע לכלום. דווקא אדם כזה שחושב ככה, זה אתה מביא לו. באים אנשים לאסוף פה צדקה בבית הכנסת. אחד שבא תובע ממך בזרוע, אתה נותן לו? אתה אומר, זה העשיר יענה הזאת, מסתמם, יש לו בבנקים הרבה כסף. לא נותן לו. למי אחד שבא ברעש, בעני ותחנונים, זה אתה נותן לו. ככה גם הקדוש ברוך הוא, מי שמבקש בענווה, לא מתייער על הבריות, הקדוש ברוך הוא דווקא זה עונה לתפילתו. אז זה אומרת הגמרא במסכת שבת, דף למד, עמוד ב', לעולם יהיה אדם מנוותן כהלל, ולא יהיה קפדן כשמאי, גם יפגעו בך, העליבו אותך, אל תקפיד, תמחל. הייתה ישיבה אחת פה במאה שערים, שהייתה מקומה, היו לומדים מהקומה השנייה ואילך. את הקומות הראשונות, קומת הקרקע של הבניין, הם היו מזכירים את זה לאנשים, החנויות. אבל הם לא היו מזכירים לכל אחד. אתה רוצה לבוא להזכיר מאיתנו חנות? בבקשה, בחוזה תרשום. למה אתה רוצה לזכור את החנות? לא מחר תפתח פה בגדי נשים, תביא פה כל הבחורים שלנו, יראו נשים נכנסות. היה מטרה, היית חייב לרשום בחוזה מה המטרה שאתה רוצה להזכיר את החנות. אחד הזכיר את החנות, ציין שמה שהוא רוצה למכור ספרי קודש ומכשירי כתיבה. אמרו לו, יפה, בסדר, קח את החנות 3 שנים. בא מישהו, חנות לידו, כן, מה תרצה למכור? אני רוצה למכור פה כלי בית. בסדר, קח כלי בית למכור. כך היה שנים. זה שרשם בחוזה שהוא יהיה מוכן, שהוא גם ממקור מכשירי כתיבה, הוא לא הביא את מה שהוא כתב לידי מישהו. היה מספיק לו רק הספרים שהוא מוכר. לא הביא מעולם כלי כתיבה. זה של הכלי בית, אמר, עזוב, הוא לא מוכר כלי כתיבה, עכשיו מתחילים שנה חדשה, כל ההורים באים לקנות לילדים קלמרים, אפרונות, מחקים, לורדים. אני אביא ואני אמכור פה מכשירי כתיבה. כך עשה. הביא לשם סטוקים של מכשירי כתיבה, ומחר הרוויח רווחים עצומים וגדולים מאוד. זה עם החנות ספרים, שם יד לפיו, מילה לא דיבר. לא היה יכול לבוא להגיד לו, תשמע, בואי נה, אני, אצלי כתוב בחוזה שאני אמכור. למה אתה? אמר, עזוב. שיהיה לו טוב, שירוויח, מה אכפת לי? עד שלימים, זה בעל החנות ספרים, חיתן כמה מבניו ובנותיו. היום שאתה מוציא ילדים לשידוכים, מה השאלה ששואלים? כמה אתה מביא? מה חשבת? זה אישה, אתה שואל, השמנה היא עם רזה, יש בעז עם עין? כמה אתה מביא? תמיד אתה מגיע לאותו שאלה. עכשיו, אם אתה תגיד, היום אני מביא 50,000 שקל, 50,000 דולר, כתוב לך, אדוני, לא מצטערים, לא מתאים לנו. מה הילד שלי יעשה ב-50,000? אם הוא לומד באיזה ישיבה שיש לו, ראש ישיבה אבו עלי, תובע בזרוע, תמכור את מטנטנך ותביא 200,000 שקל. זה הסוחר ספרים הזה. אמרת, שמע, נראה לי שזה מרוויח יותר מדי טוב עם המכשירי כתיבה. עכשיו סוף שנה גם אני אביא מכשירי כתיבה לחנות למכור. הזמין גם הוא סטוקים והתחיל למכור. בא אצלו
בעל החנות כלים, צועק עליו, אתה לא מתבייש אתה? גזלת לי את הפרנסה. אתה רואה שאני מוכר מכשירי כתיבה, בשביל מה הזמנת גם אתה מכשירי כתיבה? כל האנשים שכל שנה באים לקנות ממני, הנה עכשיו באו אצלך לקנות. הוא היה יכול להגיד לו, אדוני, מה שנתתי לך כל השנים האלה למכור, לפני משורת הדין עשיתי. למה כתוב אצלי בחוזה שאני רשאי למכור, אתה בכלל לא רשאי, הסקת את גבולי. אבל הוא תרפס לפניו, מכילה, תסלח לי, לא היה לי שום כוונה רעה להזיק אותך. מה הנזק שנהיה לך? כל שנה כמה אתה מרוויח? בוא, אני אשלם לך. ומשנה הבאה אני לא יביא. גם אם אני אהיה דחוק, כסף, אני לא אביא לפה מכשיר הכתיבה. אבל הוא לא הסתפק בעל החנות כלים הזה. גם לקח ממנו את הכסף, וגם טבע אותו לדין תורה. באו לפני הדיין, אומר, כן, אתה טבעת אותו, מה תרצה? למה טבעת אותו? הוא אומר, תשמע, אני כל שנה מוכר שם מכשירי כתיבה, השנה הוא גם בא מחר מכשירי כתיבה, וכל החלק מהקונים עברו אצלו, אני הפסדתי כסף. הוא אומר, הרב, הדיין שואל, ולמי יש אישור למשור, למכור מכשירי כתיבה? בעל החנות ספרים אמר לי. אז שואל את בעל החנות כלים, אז למה מכרת אתה? אומר, אני מוחזק בזה כבר למכור. אומר, שום מוחזק, שום דבר, תביא את הכסף שיוביל לך. קח את זה, אדוני, אתה אדם אגון, ישר, בשביל מה אתה צריך אפילו בקס סליחה? אמך הצדק, כל טוב שלום, שלח אותו. לימים, בעל החנות ספרים הזה פותח את הפנקס שלו לוח שאני רואה, אוי ואבוי. אני ביום ראשון צריך להביא לקבלן שבנה את הדירה לבן שלי 100,000 שקל. אין לי בעובר ועכשיו 2,000 שקל. מאיפה אני אביא עכשיו 100,000 להביא לו? אם אני לא מביא לו, גם ייקחו את הדירה וגם אני אשלם קנס, כמו שכתוב בחוזה. מה אני אעשה? היה בצער עצום. אמר ריבונו של עולם, אני משליך עליך את כל התיק הזה. אני רוצה לעזור לבן שלי, בן תורה. לכן, אנא ממך, תעשה איתי חסד, תביא לי 100,000 שאני אוכל להביא לבעל הדירה. אבל צריך לשחט את הקדוש ברוך הוא בתפילה ובתחנונים. כל יום הוא היה סוגר את החנות שלו ב-4 אחר הצהריים, הולך לבית, אוכל משהו, אחרי זה הולך ללמוד תורה. אותו יום בשעה 2 סגר את החנות, ישב בחנות, התחיל לקרוא את ספר תהילים. עד שעה 4, שעתיים, יסיים את כל התהילים. בשביל שהקדוש ברוך הוא יביא לו דרך איך למצוא 100,000 לתת את זה לבעל הדירה, שלא יחייב אותו בקנס. פתאום הוא שומע בשעה 3 דפיקות בדלת, אמר, לא יענה. דפיקות יותר חזקות. אמר, אולי זה פיקוח נפש, אולי מה קרה משהו. פתח את הדלת, נכנס אצלו איזה אחד אמריקאי. אומר לו, שלום, אתה קוראים לך ראובן? כן, שלום וברכה. תשמע, אני לא תושב ישראל, אני באתי מאמריקה. שם, האדמו"ר שלנו, חנך בית מדרש עצום ורב, הוא רוצה 10 סטים של משנה ברורה. רוצה 10 סטים של ש"ס וילנה. רוצה 10 סטים של שולחן ערוך, של רמב"ם. ראשונים, אחרונים. סליחה, איך הגעת אליי אתה? אומר, תשמע, אני, האדמו"ר שלי, היה לו שאלה גדולה בדיני ממונות. שלח אותי פה לארץ ישראל בשביל לשאול את אחד הדיינים שהוא מכיר. ומי זה היה הדיין הזה? זה שישב בדין איתו שטבעו אותו על מה שזולתו היה מוכר מכשירי כתיבה? הוא אומר, הוא, שאלתי אותו את השאלה שהאדמו"ר שלי רצה לדעת את התשובה, וגם שאלתי אותו, התייעצתי איתו, אם הוא מכיר איזה סוחר ספרים נאמן. והוא אמר לי שאין נאמן בלתיך. אתה פעם היה דין תורה אצלך, ואתה באמת אדם ישר והגון. לכן, תראה, אני, יש לי הרבה מזומנים פה, אני לא רוצה לסחוב איתי. אתה יגיע לך, מתי יגיע לך כל הסחורה שהזמנתי? עוד 3 שבועות? אני רוצה עכשיו לשלם לך את הכסף, ואתה תביא את כל הסחורה עוד 3 שבועות, אני לא פחד. כי הדיין אמר שאתה אדם הגון. שילם לו 120,000. קש במקום, אחרי 3 שבועות כבר הוא דאג איך להשיג לו את הסחורה, הביא לו עד הסוף. זהו זה. זה אדם ענווה, לא מתייר על הבריות. לא היה יכול לכנס בו ולריב איתו ולתקוטט איתו ולא לבוא לדין בכלל. על מה תובע אותו?
אמר, עזוב, אם באמת אגיע בדין שיחייבו אותי, אני אשלם, היה עושה ענבה גדולה. הקדוש ברוך הוא אמר, הדיין הזה שאתה באת אצלו, הוא זה שישלח לך את המאה אלף שחסר לך. ובאמת שילם את הכל בזמן, תבין ותקנין, ולא קרה לו כל רע. רואים מה זה ענבה. רואים מה זה אדם שהולך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות. הגמרא במסכת עירובין י' ג' עמוד ב' אומרת, שלוש שנים נחלקו בית שמאי ובית הלל. מלא מחלוקות יש במשנה בין בית שמאי לבית הלל. אלה אומרים הלכה כמותנו כך, ואלו אומרים הלכה כמותנו כך. כל אחד אומר שהלכה כמותו. יצא בת קול ואמרה, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. והלכה כבית הלל. אם שניהם צודקים, אלו ואלו דברי אלוקים חיים, אז למה הלכה כמו בית הלל? הרי שניהם דברי אלוקים חיים. למה יצא בת קול ואמרה שהלכה כבית הלל? זה מקשה הגמרא. מתרצת הגמרא, מפני שנוחים ועלובים היו. שניהם משונים דבריהם מדברי בית שמאי. ולא עוד, אלא שמקדימים את דברי בית שמאי לדבריהם. מישהו שואל אותם הלכה, לא אומרים מה כדעתם. אומרים קודם כל, דעת בית שמאי כך, אבל דעתנו הלכה כך. בשביל זה הקדוש ברוך הוא זיכה אותם שהלכה כמותם. ללמד אותנו שכל המשפיל את עצמו, קדוש ברוך הוא מגביאו. וכל הבורח מן הגדולה, גדולה מחזרת אחריו. אדם אחד מחפש, ירשמו אותו במודעות. מה ירשמו? בסוף את כולם אחרי 120 רושמים במודעות. איזה מודעות? עוד מודעות גדולות, השם שלו. מה ייתן לך, מה יוסיף לך? לא הזמינו אותך במודעה, שכחו את השם שלך. סוף העולם, אחד נעליו היה בחתונה, לא הביאו לו ברכה, בתאום כל העיר. אמר לו הרב צד כמה משנה, אשר יצר את האדם בחוכמה, לאשר יצר את האדם בצלמו. זה אשר יצר את האדם בחוכמה, מעלתו גדולה יותר. יש בסגולות יותר. מה משנה, לא וכיבדו אותך בחתונה. אדם צריך לדעת, ענבה. ענבה, שאדם עושה ענבה, אין יותר טוב מזה. רבי אריה שכטר על אבא שלו, מכרתם אותו, סיפר על אבא שלו, שאבא שלו היה גר ליד בית הכנסת, ושם ליד בית הכנסת זה היה מחנה קליטה של כל פליטי השואה. הלך לשם פעם אחת, פגש מישהו. זוכר אותו עוד מפולין. אמרנו, שמואל, מה אתה עושה פה? אומר, באתי לפה, תשמע, אני לא מוציא ידיים ורגליים. איך אני אתפרנס? מה אני אעשה? מה היה עבודתו של אביו של הרב שכטר? חנות של אורות היה לו. לא אורות, אורות. פעם זה היה הרבה בר שימוש. אמרנו, תשמע, יש חנות לידי ריקה. בוא תזכיר את החנות של לידי, גם אתה תמכור אורות. אמרנו, איך אני אעשה את הרע הזה? כבודו רוצה לעזור לי ואני אבוא, ישיג גבולו? אנשים שלך יבואו לחנות שלי. ולא, לא, לא, בוא תזכיר, עזוב. כמו מחנה יהודה, במחנה יהודה אחד משיג גבול של השני, שהוא מוכר תפוחים, גם הוא מוכר תפוחים, לא. אבל מי שצריך פירות, לאיפה הולך? מחנה יהודה. אתה גם תפתח לידי, אנשים יראו שני אנשים אחד ליד השני, מי שיצטרך אורות, יבוא אלינו. למה אתה חושב שאתה משיג גבול? אני יודע איפה קונים, מה עושים, אני למד אותך את הכל, ושתינו נעשה את העסק הזה. אמר לו, לא, אני לא עושה את הדבר הזה. מה עשה הרב? הלך לבעל החנות, זה שהחנות של ההשכרה, שילם לו כסף, אמר לו, זה שכירות לשנה, קח את הכסף. אני מחר מביא לפה מישהו שיעבוד פה. הלך להוא, אמר לו, כבר הזכרתי את החנות, בוא תעבוד מחר בבוקר. כבוד הרב, אני לא בא, אני לא אפתח חנות לידך להשיג את גבולך. אמר לו, תבוא, לחץ עליו, בסוף הוא בא לשם. אבל הוא לא, בסוף, בסופו של דבר, לא הסכים לעשות חנות של אורות. עשה שם חנות של מצבות. נהיה מזה עשיר בכפל כפליים. הקדוש ברוך הוא אמר, תראה צדיק הזה. אבל בואו נראה. איזה צדיק. אביו של הרב שכטר. אתה יועץ לאדם שיבוא להשיג גבולך. היום יש חנות צעצועים. בשלוש רחובות אחריו מישהו פתח, כבר אומר, משיג גבול, מוציא עליו מודעות, זורק עליו פשקבילים. מה קרה? אדם צריך לדעת כבוד הבריות, ענבה, כל זה תלוי בענבה. אדם שהוא ענב, לא מתרעם על הקדוש ברוך הוא, לא מתרעם על הבריות, הכל מרגיש מה חטא לי זה, מה פשע לי זה, שום דבר לא קרה. אם היו עוד אנשים כאלה, כמו אבא של הרב שכטר,
שבוע שעבר רבי בנימין לא היית צריך בזמן הזה לשבת פה בצום ולשמוע שיעור. היית בא אחרי שאחד, הנה, ראית? שמת בקבוק עכשיו לידך לשתות, להתרענן? היית עושה את זה גם חמישי שעבר. לא היה נחרב בית המקדש. נכון, אני אומר, אילולא היו אנשים הגונים וצדיקים, כמו אותם אנשים שלא מקפידים על הבריות, כמו זה בחנות של המכשירי כתיבה, כמו אביו של הרב שכטר, לא היה חרב בית המקדש. הקדוש ברוך הוא יראו איזה ענווה, איזה צדקות יש לאנשים, איך אוהבים אחד את השני. אמר, למה יחרב בית המקדש? יפה. כמה אדם צריך להיזהר בבין אדם לחברו. הקדוש ברוך הוא מוותר, למדנו על זה לפני תשע באב. הקדוש ברוך הוא מוותר על הכבוד שלו, אבל תנהגו כבוד זה בזה. לא משנה, תריבו איתי. תעשו מה שאתם רוצים. על הכל אנחנו נסתדר בסוף בצד. דור הפלגה לא יכל עליהם עד שהביא מחלוקת ביניהם. למה? שיש שלום, אני לא יכול לעשות להם כלום שיהיו רשעים הכי גדולים. יום קראתי, גלגולי נשמות כותב, שכל דור הפלגה הם היו גלגול של אנשי דור המבול. כמה שגלגול שעבר חתול הקדוש ברוך הוא. נענשו עוד הפעם בגלגול, עוד הפעם באים להילחם עם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול עליהם. קודם כל אני אתן מחלוקת ביניהם. כמה זה חשוב אדם ששומר על כבוד הבריות. הרב אלימלך בידרמן מספר שהיה ראש כולל אחד בבני ברק שהלך לסטייפלר, אביו של רבי חיים קנייבסקי. קראו אותו רבי יעקב קנייבסקי. אמר לו, כבוד הרב, אני מלמד בכולל אברכים, 20 אברכים, כבר לומדים אצלי שנה שלמה. אולי כבודו יבחן אותם? אמר לו, תביא אותם פה, אני אבחן אותם. רב שואל אותם שאלות, יפה, יפה, אמרתם, כל הכבוד, תבורכו מפי עליון, תגדילו תורה ותאדירה, כל טוב שלום. שכולם יוצאים, רבי יעקב קניבסקי קורא לראש כולל, בוא, בוא, אתה לפה, תשב פה, סגור הדלת. אמר, מי יודע זה, מה רוצה להגיד לי, מה חטאתי, מה עביתי, מה פשעתי? אני מכילה, תגיד, אתה מה שמך? אני קוראים אותי יעקב. מסתכל עליו. מה השם שלך? הוא חשב, לא שמע הרב, צעק לו, יעקב! הרב מסתכל עליו, מה השם שלך? מה קוראים לך? הוא יעקב. איך יעקב? אתה כתוב על המצח שלך, השם שלמה! איך אתה אומר, קוראים אותך יעקב? שלמה? מה פתאום הרב? יש לי תעודת זהות, תעודת לידה, דרכון, במשרד הדתות. רק יעקב קוראים לי. גם בכתובה כתבו רק יעקב. למה כמוד אומר שלמה? אומר, על המצח שלך כתוב שלמה. אתה מכיר אחד בשם שלמה? לא, הרב, גם אין לי בן שלמה, אין לי סבא שלמה, אין לי כלום שלמה. תחשוב טוב, מי זה השלמה הזה? הוא ישב, חשב, חשב. אמר, כבוד הרב, יש איזה סיפור שקרה לי פעם עם איזה אחד שלמה, אני לא יודע אם זה קשור, הרב יגיד אם זה קשור. תספר. אומר לו, הרב, אתה יודע, פה אין תורמים בארץ ישראל הרבה. משרד הדתות מקצץ כמה שאפשר, רק מבטיח שיעלה, לא מעלה. אני נוסע לחוץ לארץ לאסוף כסף מנדיבי העם. נסעתי פעם אחת לניו יורק. למי אני אלך? הולכים לראש הקהל, לנשיא הקהל, והוא אומר לך, תלך לפלוני, לך לאלמוני, חותם לך על הסכמה. כמו בפנמה, מי הולך לשם לאסוף כסף? קודם כל מחתים את הנשיא, שכולם יודעים מה, זה עבר דרכו, לא רמאי נוכל זה. הוא בדק אותו שהכל נכון, ואז על סמך ההמלצה הזאת אתה יכול לאסוף כסף. אבל הוא, שלא במתכוון, פגע בנשיא קהילה הזה. אמר לו, תשמע, מה זה נשים פרוצות באות לבית הכנסת? זה אמר, עליי תגיד נשים פרוצות באות אצלי? לא מתבייש, נעלה עבד עם כן נשמתו. הראש הקהל הזה. אמר לו, תשמע, חבל לך על הזמן. אני עכשיו אגיד לכל האנשים שלא יתרמו לך אפילו סנט אחד. תפוס את הרגליים שלך, לך מפה. זה אמר שיגיד מה שהוא רוצה. מי הוא שיגיד לי ללכת מפה? הלך, דיבר עם כל הנדיבים, הראה להם את האלבומים שלו, את התמונות, כמה בחורים יושבים עומלים בתורה. אף אחד, אגורה שחוקה לא תרם לו. למה? קיבלו הנחיה ברורה מראש הקהל, זה נוכל, אל תתרמו לו. אבל לא חטא, לא עבד, לא נוכל הוא. אדם הישר הוא. אבל כמה שפגע בו, הוציא עליו עלילת שווא שהוא נוכל. זה התבייש מאוד, הראש כולל הזה. הלך לקהילה אחרת. נסע מקום אחר. בא שמה לראש הקהילה,
הראה לו את האלבומים, הראה לו כמה לומדים תורה, נבחנים על כל החומר שהם לומדים. אמר לו, פש, אני ממש מתפעל. מה זה, מקום תורה כזה גדול, לא ראיתי מימיי. במקום הוציא צ'ק, כתב $500. $500 של אז רבי משה, זה לא כמו היום. היום מה תעשה ב-$500? $500 של אז זה מזכורת של אברכים של כולל של רבע שנה. אמר לו, תודה רבה, שימחת אותי, אני אעשה שלט בלובי של הכולל, שאתה תרמת סכום כזה עצום. תודה רבה לך. ולא, לא תלך. בוא תאסוף מאוד אנשים, אני אתמוך בך. אסף עוד כמה לירות מאנשים. מי זה היה ראש הקהל הזה? היה גיסו של הראש כולל הקודם, של הראש קהילה הקודם. ישר התקשר אליו בחמת זעם. אמר לו, אתה תרמת לראש כולל הזה שהיה אצלך? הוא אומר, כן. למה? אני רואה שעושה חיל בתורה. הוא אומר, זה רשע. למה תרמת לו? הוא אומר, תרמתי לו $500. תבטל את הצ'ק הזה היום, שלא יגיע אליו $500. זה הלך, ביטל את הצ'ק. אותו יום שהוא ביטל את הצ'ק, הקדוש ברוך הוא ביטל את החיים של השלומו הזה, ראש הקהל הראשון, וחיים שווק לכל ישראל. מת אותו יום, פרח הנשמתו, באופן מפתיע. אומר הרב, זה הסיפור. את כל זה למי הוא מספר? לסטייפלר, לרבי יעקב קנייבסקי. אבא של רב חיים. אמר לו, לא יודע, כבודו, זה הסיפור שאני מכיר עם שלומו אחד, זה היה ראש הקהל הראשון שרדף אותי, הוא קראו לו שלומו. אמרנו, הרב, עכשיו הבנתי את הכל. תדע לך, יעקב, שהחיים שלך כבר נגמרו לפני 4 שנים. אתה היית צריך להיפטר לפני 4 שנים. אבל הקדוש ברוך הוא לקח את החיים של השלומו הזה, שלקח אותו בקיצור ימים ושנים, נתן את זה לך. בשביל זה על המסך שלך כתוב שלומו. אתה חי חיים עכשיו של מי? של שלומו. לא שלך. החיים שלך נגמרו כבר. זהו זה. תראה כמה הקדוש ברוך הוא דואג. כבוד של בן אדם, עד וזה אותו. אפילו על אמת אני תבזה אותו. כאן וחומר שאני תבזה אותם על חינם. זהו. פה קלו כל הקצין. התעסקת עם מישהו? את החיים שלו לקח לו, שיהיה ראש הקהל, שיהיה נשיא הקהל, שיגדיל תורה ויאדירה, שיעשה חיל. אדוני, פגע בבן אדם, לוקח את החיים שלו, מעביר לזה. והקדוש ברוך הוא אין לו בעיה בדברים האלה. כותב רבנו הרי בשאר הגלגולים, כל מי שמת בקיצור ימים ושנים, קדוש ברוך הוא, מה עושה עם החיים שלו? הוא גזר עליו שיחיה 80 שנה, זה קפץ לכביש, דרס אותו אוטו, הרג אותו. קדוש ברוך הוא לוקח את החיים האלה, או שנותן לאיש הזה אותם במתנה בגלגול הבא, הוא חוזר בגלגול וחי את החיים שהוא צריך לחיות איתם, או שהקדוש ברוך הוא לוקח את זה, מביא את זה לצדיקים. יש אחד צדיק, במקום לאכול, לשתות, הולך דורש לאנשים, מזכה את הרבים, הקדוש ברוך הוא אומר, לא מותק. זה לא יהיה על חשבון הזמן שלך. זה לא יהיה על חשבון האישה והילדים שלך. את החיים האלה אני אביא לך. קצבתי לך 70 שנה, כמה שנים זיכית את הרבים? 10 שנים? אם ניקח את הכל באופן מצטרף, אתה תיקח עוד 10 שנים מפלוני שנפטר, אתה תחיה את החיים האלה. זה מה שאמרנו, כמה אדם צריך להיזהר בכבודם של הבריות. יש לנו עוד בפסוק, ברוך תהיה מכל העמים. ברוך. הגדיל לעשות, אתה לא תורם, לא תורם, אבל הלכת שכנעת גם ההוא, שנתן כבר צדקה, שזה נדרי מצווה, שלא, אתה אמרת לו שלא יתרום, וכי לכיס שלו הוא לוקח. זה, בשביל שעשה את זה, הוא גיסו, אז הוא ניצל את זה. לדבר על ליבו שלא יתרום. הקדוש ברוך הוא טבע את אלבונו, מסכן הזה הולך לפרוע את הצ'ק, חספה בעלמה, לא שווה כלום, ביטלו את הצ'ק, זה לא פה, תתבע אותו לבית משפט. מצא לאמריקה לתבוע אותו. ברוך תהיה מכל העמים. לא יהיה בך עקר ועקרה ובבהמתך. למה נשמחה הברכה הזאת, לא יהיה בך עקר ועקרה, לברכת ברוך תהיה מכל העמים. לכאורה, מתאים יותר היה להסמיך את זה לפסוק הקודם. מה כתוב בפסוק הקודם? וברכך וירבך וברך פרי בטנך.
אחרי זה שכתוב ולא יהיה בך עקר והכרה ובבהמתך. בשביל מה אמר את זה, ברוך תהיה מכל העמים, לא יהיה בך עקר והכרה. רב עובדיה עליו השלום כל שנה היה אומר את החידוש הזה בשיעור, והיה מתרץ כך. למה רבקה הייתה עקרה 19.5 שנים? כמה דמעות הורידה, כמה בצער הייתה. 19.5 שנה עם ילדים, הקדוש ברוך הוא מנע ממנה פריבתן. בשביל שלא יאמרו הבריות שברכתו של לבן עשתה פירות, מה הוא ברך אותה? אחותנו, את תהי לאלפי רבבה. יגידו, וואלה, זה צדיק, זה תראה, ברך אותה לאלפי רבבה, הנה, ישר יולדת, כולם יבואו אצלו, תעשה טובה, כך תעשה לי פדיון נפש, כך תעשה לי מי שברך מגן חיות. ברך אותם. הקדוש ברוך הוא אמר, לא, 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 לא. מנע ממנה פריבטן, שלא יגידו שברכתו של אותו רשתה עשה פרי. לכן אומר הפסוק פה, ברוך תהיה מכל העמים. כל העמים יברכו אותך, יגידו, אין כעמך ישראל, יברכו אותך. אז מה, אתה תפחד, תגיד, אין תברכו אותי, תעשו טוב, אין תברכו אותי, אתם תברכו אותי, שקדוש ברוך הוא לא יקנוס עליו עונש, שיצער אותו בשביל הברכה שזה בירך אותם כדרך שצייר את רבקה, בגלל שלבן בירך אותה. אומר, לא, לא תדאג הקדוש ברוך הוא. ברוך תהיה מכל העמים, לא יעונה לך כל רע. מה אתה פחד, שלא תוליד? לא יהיה בך עקר והכרה, לא יהיה לך מה שקרה לרבקה. אתה תוליד בנים ובני בנים, בלי שום בעיה. זה ברוך תהיה מכל העמים, הם יברכו אותך, ואף שיברכו אותך, לא יהיה עקר והכרה ובבהמתך. נכון? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נכון. אינו דומה תפילת צדיק בן צדיק. מה זה ובבהמתך? אפילו בבהמין שלך. מה זה בהמין שלך? עגלון! עגלון זה אדם בזוי. זה לא אדם היום שעושה הסעות. אדם שעושה הסעות היום, יושב במלון על גלגלים, יש לו מזגן, מרות, הכל, יושב. היום יש לך רכב, אתה לוחץ עליו, עושה לך אפילו חנייה, אל תטרח לסובב את ההגה, עושה לך ככה הכל. אבל עגלון היה צריך לזפה את הגלגלים, יושב שמש קופחת על ראשו, בלי מזגן, בלי כלום, מכה את הבהמה, מסית אותה ימינה, שמאלה, בולם אותה, זה לא פשוט. אומר, אפילו אדם כזה פשוט, הוא ידע ויהיה פיקח להשיב לפיקורוס. כך אומר בדברים רבה, פרשה ג' סימן ח'. בזמן רבי יונתן אייבי שיץ, בעל היערות דבש, הוא היה במתק שפתיו ובחוכמתו הגדולה, היה יודע להשיב לאפיקורוס כמו שצריך. אוי ואבוי מי שהיה מתווכח איתו. היה יודע, מקפח את שוקם. פעם אחת, הוא, הכומר, והמלך היו יושבים שלושתם ביחד. הכומר אומר לרב, תשמע, אתה אדם, יצאת ממולח, אתה כל פעם מקפח את שוקי, בולם את פי, אין לי מה לענות לך. בשטויות, תאמין לי, אם אני אביא יהודי פשוט לפה, תוך חצי שעה הוא ממיר את דעתו, נהיה נוצרי. איך ייתכן? איך ייתכן? אמר לאחד המשרתים, רד למטה, איזה יהודי שתמצא, תשלוף אותו, תביא אותו לפה. זה הלך, מה מצא? מצא איזה עגלון אחד מסכן מחכה לאיזה טרמפ, מישהו שיקח אותו. אמר לו, בואי נעמל לך, מה שתעלה למעלה? מה חטאתי? פה לא צריך לשלם מס הכנסה. אני לא צריך לתת קבלה לכל מי אני לוקח אותו בעגלה שלי. מה רוצה? לא יודע, זה תשאל אותו מה רוצה, לקח אותו למעלה. כן, כאן אדוני המלך ירום, עוד אמר לו, תראה מה הכומר רוצה. אומר, תשמע, אתה, מה אתה עוסק? אמר לו, אני עגלון. כמה אתה מרוויח ביום? אמר לו, נניח 3 פרוטות. אומר, קח את התיק הזה, יש פה 4,000 זהובים. אבל בלבד שאתה תמיר את דתך כרגע, תהיה נוצרי. ו... נוסף לכל זאת, אני אביא לך גם מזכורת כל חודש. לא תצטרך לשבת בעגלה, שמש קופחת על ראשך. אמר לו, מכילה, אני לא, לא, לא מעוניין. למה אתה לא מעוניין? אמר, תשמע, אני לא מבין כלום בחיים שלי, אבל דבר אחד, לפני שנהייתי עגלון, גם אבא שלי היה עגלון, ואבא שלי לימד אותי את רזי המקצוע.
אמר לי, תדע לך, משה, אם מישהו פעם יבוא אליך, יגיד לך, תן לי את הסוס שלך, אני אביא לך את הסוס שלי, וגם אני אשלם לך, לא תסכים. למה? אם הוא מוכן גם לתת לך סוס, וגם לשלם לך כסף, כנראה הסוס שלו בדבחת, יש לו איזו מחלה ממהרת וסמויה, שאתה לא רואה את זה, אבל הוא יודע מזה, ולכן הוא מוכן לתת לך גם סוס, וגם לשלם לך, ובלבד שתיתן לו סוס אחר. אומר, גם אתה, אם העולם הבא שלכם כל כך גדול, אתה לא צריך להביא לי גם את השק זהובים הזה, וגם להבטיח לי עולם הבא, וגם לבקש ממני להיות נוצרי. כנראה שיש משהו לא טוב בכל הדת שלכם, שזה אתה מוכן גם לשלם, וגם לתת לי מזכורת שאני אהיה נוצרי. אז עדיף לי להיות יהודי. הכומר הזה הפכו פניו כשולי כדרה, והמלך שמח לעדו, שוטה שבעולם, לא מצאת עם מי להתעסק אתה, רק עם היהודים האלה, זה לא יהיה בך הקר והקרוב בבהמתך. אפילו בבהמין שלך, בהמה. אדם פשוט, הכל תעשה, אבל כשתתחיל לדבר איתו ענדת ואמונה, שתבח שמולד. אני רואה, לפעמים האם אנשים לבית הדין, כולו עגילים, קעקועים, פחד להוציא מילה. שתבח שמו לעד, אני לא מערר אחריו, מה שהוא אומר יהיה. למה לא הבאת עורך דין? מה שהוא אמר זה מה יהיה. לא צריך עורך דין, בשביל מה להביא עורך דין? קדוש ברוך הוא עורך דין שלי. משתגע, אתה אומר, אדם כזה נראה לך, אפילו בבהמין שלך, אפילו אדם רחוק מתורה. אמונה? יש לכולם. אתה אומר לו, בוא תניח תפילין, בשמחה, מניח תפילין, שמח, לא כמו אותם שמאלנים. שמח. זה לא יהיה בך, הקר והקרה ובבהמתך. עוד דבר יש לנו בסוף הפרשה, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. מגיד מדובנה, כדרכו, מסביר זאת במשל. אומר, היה אדם אחד, היה לו בן יחיד. אוהב אותו אהבת נפש. ולצערו, אשתו נפטרה עליו. נשאר הוא ובנו יחידים. הייתה אישה אחת, שהיה לה בת אחת אהובה, שבעלה נפטר. והיא יושבת גלמודה, היא ובנה אלמנה. מצא שידוך. בשדחן אמרת שמי, את אלמנה יש לך בת. יש לי אחד אלמן, יש לו בן, תתחתנו יחד. התחתנו. חיים בסדר. אבל כל פעם, האלמנה הזאת אומרת, זה בעלי הזה, תראה, כנראה לקח את הילד, כנראה עכשיו קונה לו ארטיק שוקו שוקו לבן שלו. הוא לא יביא לבת שלי, רק מפנק את הבן שלו. אומר לבן שלו, בוא נלך ליזדים. אומרת בלב שלה, איזה יזדים? לוקח אותו למסעדה, עכשיו אוכל איתו שווארמה. אומר לי ככה, בשביל שאני לא אגיד גם הבת שאני רוצה. תמיד חושדת בבעלה שמפנק את הבן שלו, ולא דואג לבת שלה. ולעומת זאת, גם האיש הזה היה ככה. כל פעם הייתה אומרת, אני הולכת לאיזה חוג. הנה, מי יודע, כנראה הולכת לקנות סמלות לבת שלה. עכשיו תבוא לפה, תגיד מצא את זה ליד הפח. תמיד הוא חושד שהיא מפנק את הבת שלה. הוא חושד בה והיא חושדת בו. עד שלימים, ברוך השם, הילד היחיד הזה גדל, והבת הזו גם גדלה. אמרו ההורים, בואו נשדך את שניהם. הם מכירים אחד את השני מגיל קטן. שתיהם כבר מחונכים באותו רמת חינוך. שתיהם רגילים לגונדי שעושים בערב שבת. רגילים לאותו אוכל. נשדך את שתיהם וגמרנו את הסיפור. ואכן כך היה. חיתנו אותם. מאותו יום שחיתנו אותם, חלס. האיש הזה נעשה רגוע והאישה הזאת רגועה. גם אם האישה מפנקת את הבת שלה, זה קלתו. שמח שקלתו שמחה. וגם היא לא מצערת את בעלה יותר, למה אתה עושה אפליות. למה? זה החתן שלה. חמה אוהבת את החתן שלה. ואז נעשה שולם ביניהם. גם הם בעצמם היו חיים בשלום בזכות זה שהילדים שלהם משודחים. אומר הגאון מבינה, ככה זה הגוף של האדם. הקדוש ברוך הוא לקח גוף, לקח נשמה, שידך אותם ביחד, הכניס את הנשמה בתוך הגוף. אבל אף פעם אין שלום בית בין הגוף לנשמה. כשאדם אוכל במסעדה, הגוף נהנה, אבל הנשמה אומרת, שוטה הזה, הכל יהפך עוד מעט בנרימה ותולעה בקבר. מה הוא מתענג על הגלידות האלה ועל ההוגות האלה? כשאדם בא לשמוע שיעור תורה, קצת חם לו, קצת רעב, עייף, בכל זאת מתגבר על העייפות שלו. הגוף שלו מתייסר, אבל הנשמה שלו נהנית. אומר הגאון מבינה שאדם אוכל אוכל
בבית שלו, איפה שלא יהיה, יש ואכלת, יש וסבעת, מי נהנה מכל זה? הגוף, הנשמה לא נהנית. אבל מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אני רוצה שגם הנשמה תהנה. יש ברכת המזון, שאדם מברך ברכת המזון, שם לב מה אומר בברכת המזון, מאוד מתפלל כמונה מרגליות, אז גם הנשמה נהנית. למה מזכיר את שם השם, מברך את השם? זה הברכת המזון שאדם צריך לברך. לא יברך אותו בחטוף ואכול, חטוף ובריך. לא, ימנה כמונה מרגליות, תיבה בתיבה צוהר, תעשה לתיבה. מה, אדם לוקח גלילה, שם ארבע ביסים, גומר אותה, מוציא את הלשון שלו כמו עניבה, מלקק מפה, מלקק משם. רוצה ליהנות מכל טיפה של גלידה. גם מברכת המזון. כותב רבי חיים פלאג'י בספרו תנופה חיים. אדם שמריח ברכת המזון בכל רם, זוכה שיהיה לו פרנסה בשפע. הרב שח, היו באים אצלו אנשים, הרב, צרות, זה. בוא, אתה התרופה שלך, זה רק ברכת המזון. אדם שמתברך ברכת המזון כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא נותן לו פרנסה בשפע. כמו שכותב הבאר היטב בסימן קפ"א, סעיף קטן א', שמכל ברכת המזון אין עוד פי סופית, עד ברכת בוני ירושלים. למה? לומר לך, שמי שמברך ברכת המזון, אין שצף ואין קצף, שולטים בו. שמות של מלאכי חבלה מסתיימים בפי סופית. לכן, מי שמברך בכוונה, זוכה לדבר הזה. כמה אדם צריך להיזהר בברכת המזון? היה יהודי אחד פה, היה מתפלל בהר צבי. קראו לו דוד. הדוד הזה היה זהיר בהרבה מצוות, אבל מצווה אחת מיוחדת במינה, מה היה לו? ברכת המזון. היה קורא ברכת המזון, בתחילו ורחימו. היה מגיע סוכות, השכנים היו יודעים. אי אפשר לישון עד שדוד יגיד את ברכת המזון. היה קורא את זה בקולי קולות, בניגון, את כל הרחמנים. פעם באו אצלו כמה אנשים, אמרו לו, תגיד, דוד, מה הקטע שלך עם ברכת המזון? תפילת 18 אתה לא מתפלל כמו, יפה כמו שאתה אומר את ברכת המזון. קריאת שמע דאורייתא אתה לא אומר כך. אבל אם אצלי ברכת המזון זה המזוזה שלי. אומר, היה נער צעיר, היה לומד בפולין. בא אצלהם הרב מאיר שפירה. בא לדף היומי. בחן אותם בסוף שנה על כל החומר הנלמד, אחרי שכולם ידעו, אמר, עכשיו אני אגלה לכם סוד, זה פרס הצטיינות על מה שעניתם יפה. מה? אמר להם, תדעו לכם, מי שמברך ברכת המזון כמו שצריך, הקדוש ברוך הוא נותן לו פרנסה בשפע, בלי די, כל ימיו יהיה מזונותיו ברווח. נתן להם הזה מוסר, אותו יום הוא אומר, מאותו יום הוא קיבל על עצמו, מה שלא יהיה, שיהיה ממהר, שמה... ברכת המזון הוא מברך כמונה מרגליות. מאותו יום כל התלמידים גומרים ארוחת בוקר, מברכים ברכת המזון צ'יק צ'ק בשביל להספיק בהפסקה לשחק, אבל הוא כלום. יושב, קורא לאט, לאט. כל המשחק עומד, הוא קורא לאט. כולם קראו לו בכיתה, ילד של ברכת המזון. למה? בשיעור הוא לא היה מרוכז כל כך כמו ברכת המזון. אומרת שהגיעה השואה היומה, כולם לקחו אותם ביחד. לוקחים אותם, הגיעו למקום הזה שקראו לו סלקציה, שם ירחם. עמד שם איזה גרמני רשע ארור, שהיה מסווג. אתה ימינה, אתה שמאלה. מי שימינה זה לחיים, מי שזה לשמאלה, שם ירחם. הולך למשרפות. הוא אומר, הגעתי לשם. אני הייתי בחור גבוה הרבה יותר מהרגיל. עוד הגבעתי את עצמי עם שולי אצבעותיי. ו... שהגיע התור שלי, הסתכל עליי הגרמנית, הגרמני אומר לו, מה אתה יודע לעשות? חשב אותו כבר בחור גדול. מישהו לפני כן לחש לו באוזן, שהגיע התור שלך, ישאלו אותך במה אתה עוסק, תגיד שאתה טבח ואני העוזר שלך. זה אמר, מה יש לי להפסיד? אני לא יודע להזיז סיכה. אני אגיד את זה וגמרנו. הגיע אצלו הנאצי הזה, שואל אותו, מה אתה עוסק? מה היית עוסק? אמר לו, אני הייתי טבח וזה העוזר שלי. בואו שניכם, שלף אותם ימינה. אמרו, שתיכם, אתם תעבדו במטבח.
אנשים היו בשואה, השם ירחם, גובעים מרעב, יותר מאשר הרגו. לא היה מה לאכול. והוא, הקדוש ברוך הוא, בזכות הברכת המזון שלו, איפה שם אותו? במטבח. כולם רזים דלפונים, עורם צפד על עצמם, והוא, בדיעין הרקר, סום הלכת לפניו. למה? כל הפירות, הירקות, הוא גם אוכל. פעם אחת, הוא יצא מהמטבח, ובא איזה אחד נאצי, מסתכל עליו, רואה, פש, תראה איך הוא נראה בריא. אני רגיל לראות את כל היהודים האלה רזים כמו מקל. איך זה שהוא כבר עובד פה כמה חודשים, והוא עדיין ככה נראה? הלך רשע הזה, הביא פטיש כזה קטן של רופא שיניים, אמר לו, אתה רואה את הפטיש הזה? אני מבקש ממך שאתה תחפור פה בחצר, בוא, 2 מטר על 2 מטר. אם לא, אתה יותר לא תראה את המטבח פה. תלך לעבודות. זה אמר ריבונו של העולם. אז מה שווה שיהיה לי מזונות? אבל אמר ריבונו של העולם, אני אקרא כמה פרקי תהילים, לחפור אין מצב שאני אחפור, זה הכל סלע פה. הוא עומד שמה, טועה, מה יעשה? עבר משם המסעית של גרמנים, ראו אותו עומד ככה, יושב וטועה. מה? אנחנו עובדים כל כך קשה בזמן מלחמה, והיהודי הזה עומד לנוח פה, מעצבים שהיה להם. היה להם במסעית, קישואים, בטטות, גמבות, עגבניות. כל אחד תפס בעד, זרק עליו, התחילו להמטיר עליו כללות, חירופים וגידופים. זה פתאום מוצא את עצמו, עומד במקום שכולו זרוע שם, כל הפירות והירקות. אומר, ריבונו של עולם, תודה רבה לך, אני עכשיו מבין, לא יחסרו מזונותיו, הנה יש לי הכל. אבל מתי אני אוכל את כל זה? אם זה עכשיו הוא... לא עובר 3 דקות, עבר משם מסעית של פולני. הנה, רואים, תשמע בו, הנה, תראה איזה שפע יש פה. אנחנו גובים ברעב, אין מה לאכול, תראה איזה כמה יש לו פה. ירדו אצלו, הוא נותן לנו מזה, חשבו אותו שהוא ממונה על כל המטבח. אמר להם, מה פתאום שאני אתן לכם? אתם רוצים שאני אתן לכם? קחו את הפטיש, תחפרו פה עכשיו בור 2 מטר על 2 מטר. אמרו, מה זה זה הפטיש הזה? זה לא שובר, מרגרינה זה לא שובר. הלכו, הביאו דחפורים מהאוטו שלהם, חפרו לו מור של 2.20 על 2.40. אמרו לו, די, התקררה דעתך? אמר להם, יופי, עכשיו תיקחו. לקחו את כל הירקות שהיה שם, זה חוזר לקצין הגרמני וחבוד, גמרתי לחפור. תגיד, אתה צוחק עליי? למה תגיד צוחק עליך? בוא תראה בעיניך. בא לשם, רואה את הבור, חפור, הכל בסדר. איך עשית את זה? עם הפטיש שהבאת לי, הבאת לי פטיש שעשיתי. טוב, תחזור מהר למטבח. אמר, זה שד זה. אני אתעסק איתו שלא ייטול את נשמתי. אומר, מאז עד סוף המלחמה הייתי במטבח. כל יום 3 ארוחות דופק, עד שעליתי לארץ. השם הציל אותי מעץ. אומר, איך אני מעיז עכשיו, יעיז, נברך לו בכוונה. ברכת המזון הזה, שאתם שומעים אותי בסוכות, כל 7 ימים שאני אוכל, דעו לכם, זה קיבלתי אותו, את החיים שלי מתנה ומזונות שלי מתנה. מעולם לא הכנסתי אוכל בתקופת השואה לפה, אם הייתי יודע שלא יהיה לי זמן לברך ברכת המזון כמו שצריך. הייתי יודע, זה לוקח לי 8 דקות. הייתי עושה חשבונות. אם לא יהיה לי את 8 דקות האלה, לא אוכל לכם. רק פירות וירקות. שזה הקדוש ברוך הוא נתן לו את הכל. שזה אדם שמברך, צריך לשבת יפה על השולחן, לא רגל על רגל, לא בהסבה. תופס את הכוס של היין ביד, הנה מה טוב. לא תופס, יישב יפה, יד על יד ככה, יסתכל בתוך הברכון, לא יסתכל מה הוא עושה, מי הולך, מי עובר. אדם שיש לו כובע וחליפה, ילבש כובע וחליפה, בשעת ברכת המזון, כמו שכותב המשנה ברורה. היה צדיק אחד, היה גר בבני ברק, היה איש עסקים גדול מאוד. לא היה מזיז מפה לפה, לפני ששואל את רבי חיים קניאבסקי, הרב, כדאי לי לעשות את זה? כדאי לי לקנות? לא כדאי לי? כל דבר שואל את הרב. הרב אומר לו והוא עושה. הוא איפה היה עושה את כל הפגישות העסקים שלו, רבי בנימין? לא היה לו משרד. היה בטלפון. אומר לה, זה, אתה רוצה נשב? בוא נלך למסעדה, נוכל, נשתה, אחרי זה נשב, נדבר, נסגור שם את העסקים שלנו. אז הוא בא לרבי חיים קניאבסקי, אמר לו, כבוד הרב, אתה יודע, אני אוכל הרבה במסעדות, כמובן כשרות, אבל אני לא נעים לי, תגיד לי, אחרי זה שאני מברך ברכת המזון, ללבוש כובע וחליפה.
כל האנשים שאני מנהל איתם את המסע ומתן, הם שמאלנים אלה. מה אני בוש כובע וחליפה? תגיד, הרב, אולי לא כדאי שאני אלבוש כובע וחליפה, בשעת ברכת המזון. אמר, מה פתאום? משנה ברורה כותב מפורש ללבוש כובע וחליפה בשעת ברכת המזון. אתה, אני אומר לך, שתהיה באיזה מסעדה שתהיה, אני מבקש ממך, אתה לובש כובע וחליפה, מעולם לא תפסיד מזה. אתה רק תרוויח מזה. אמר, טוב, מה שהרב אומר אני עושה. הוא רצה לקנות בניין של משרדים. כל משרד הוא מזכיר ב-10,000 שקל לחודש. בניין כזה מלא, תראה כמה הוא מכניס לחודש. אבל אמר, אני לא קונה את זה לפני שאני מבקש ברכה מהרב. הרב בירך אותו, תעשה ותצליח. התקשר למוכר, אמר לו, בוא למסעדה, נשב שם, נוכל, נשתה ונדבר. הזמינו לעצמם אוכל, ישבו, אכלו, דיברו. עכשיו בשעת האוכל הוא לא יושב עם כובע וחליפה, שם את זה בצד. סגר איתו את כל העסקים איתו. אמר לו, מתי ישלם לו את התשלומים, מתי הוא יעביר לו את המפתח. רק כשמגיעים לדבר האחרון, כמה זה המחיר, נהיה חילוקי דעות ביניהם. זה רוצה 5,800,000, הוא אומר לו, תשמע, 5,000,000 שקל או יותר. אמר לו, לא, אני לא יכול יותר, זה אומר בחוב וזה אומר בחוב. מה שהוא מנסה להוריד אותו, אי אפשר, רוצה 5,800,000. הוא החליט בלב שלו לשלם את המחיר הזה, כי זה שווה לקנות את כל המשרדים האלה, זה מכניס הרבה. אבל, אמר, אתה יודע, אמר, לפני כן אני אברך ברכת המזון, אחרי זה אני אסגור איתו את החוזה. קם, לבש כובע, חליפה, התיישב לידו. האום הוא, המארץ היה. חשב, אם הוא לובש כובע וחליפה, הוא מתכוון לפוצץ את העסק, לא לעשות איתו עסק. אמר לו, לא, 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 אל תלך, אני רואה שאתה לובש את הכובע וחליפה, אתה רוצה ללכת, אל תלך. אתה יודע מה, 5,000,000 סגרנו וזהו. אמר לו, תשמע, פעם הבא שאתה עושה איתי עסקים, אל תקום פתאום, תיבש כאילו אתה רוצה לברוח לי, לא יפה. הכל הלך טוב. תגיד לי שקשה לך, אני אבין אותך, אני אעשה 5,000,000. עד שהוא הבין בזכות הכובע והחליפה שהוא לבש בשעת ברכת המזון, הוא הבין שהוא רוצה לברוח לו. ולכן הוא הסכים. כל עוד שהיה בדעתו באמת לשלם לו, אחרי ברכת המזון לחתום איתו את החוזה, שהוא מוכן לשלם 5,800. אבל את כל זה הוא גלגל, למה? חיבד את השם ברכת המזון. אני רוצה שהשם יזכה אותנו במערך ברכת המזון, בכוונת הלב, נזכה לשפע גדול, שפרנסה בעיני חיי ומזוני רוויחי, וכן ירצו ונאמר אמן. וביחד אני אמנה קשייה אומר, תודה, קדוש ברוך הוא תקוות ישראל, נפגח עם עליים תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו הקדים תורה ויאדיר, גדל והתקדש, שווה רבה. ואנו דיבר רק ירוקים ומדינותי, ונצמח ומחיה, נקרב, נשכה, חי חום, ויום חום, ויום חום, ויום חום, ויום חום, על ישראל, מעל רבי אמן, תלמיד גאון, וכל תלמידי תלמיד גאון, נסכים באורי תקדישתא. די בעצה עדן ודי בכל עתה עמתה. אלא נעמנו נוכח חנם ותזלם החמים, מנקודם אמרי שמיה, והרעה מנועמים. ששמר רבן ושמיה רבאים, ושמה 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 ושמה